הלאה, אני איתי נדב, ובסרטון הזה אני רוצה ללמד אתכם טכניקה לפוקוס שנקראת פוקוס בהסט. בשיטה הזאת אנחנו משתמשים בנקודת הפוקוס המרכזית של המצלמה שלנו, אבל לא עושים את הפוקוס במרכז. אז זה נשמע הרבה יותר מורכב ממה שזה, זה לא ככה. איך עושים את זה ומה התוצאות? בואו נראה. אז בעצם איך מבצעים פוקוס בהסט? אנחנו פשוט בוחרים את נקודת הפוקוס המרכזית שלנו, ואנחנו כרגע מכוונים אל האובייקט שלנו. אני עושה חצי לחיצה, אתם מכירים את זה, חצי לחיצה בעצם מבצעת פוקוס, אבל אני לא ממשיך את הלחיצה ללחידת התמונה, אלא משאיר את האצבע לחוצה ומסדר את הקומפוזיציה שלי כמו שאני רוצה. במקרה הזה לקחתי קצת שמאלה ובזווית למעלה. עוד פעם, שוב פעם. וברגע שאני בקומפוזיציה הרצויה, אני משלים את הלחיצה שלי. תוצאה שקיבלנו, הפוקוס נמצא איפה שרציתי אותו ובקלות. אז זהו, זו שיטה מאוד מאוד פשוטה ומאוד קלה להשיג פוקוס איפה שאתם רוצים בפריים שלכם, על ידי שימוש בנקודת הפוקוס המרכזית. מקווה שהסרטון הזה היה לעזר, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.